אפשרות להסדר מדיני הולכת וממצה את עצמה. יגיע שלב שהסבלנות שלנו והיכולת שלנו לשאת בעניין הזה תפקע, וכתוצאה מזה אנחנו עלולים להגיע לפעולה כוחנית שבקצה שלה ההשלכה שלה יכולה להגיע גם למחוז חיפה, וצריך לקחת את זה בחשבון. לצד המוכנות הצבאית שאנחנו מקדמים, לצד התהליך המסודר שאנחנו מנסים להוביל במאמצים שהם מאמצים מדיניים דיפלומטיים, אנחנו גם נערכים בתחום האזרחי, ופיקוד העורף קיבל הנחיות ברורות. דבר אחד אני יכול לומר לכם, אם תופעל אש כנגד מדינת ישראל מלבנון, המצב בחיפה יהיה מצב לא טוב, אבל בביירות המצב יהיה הרסני, לא פחות מזה, הרסני. מה שראיתם בעזה אפשר להעתיק ללבנון, וחיל האוויר מקדיש חלק קטן מכוחו לעזה, ושומר בכוננות חלק גדול מכוחו על מנת להתמודד עם תרחיש צפוני. אני מקווה שלא נגיע למצב הזה.